שלום, אז כמו שאמרתי בסרטון של המגנום וניל עוגיות שאני אקנה וניל שקדים, אז קניתי, אז יש לנו כאן מגנום וניל שקדים, גלידת שמנת בטעם וניל עם שברי שוקולד חלב מעולה ושקדים מסוכרים במעטפת שוקולד חלב מעולה. זה היה ארוך, אז כתוב לנו כאן שזה מיוצר בחול, פה לוחצים אחר כך, מי שרוצה לקרוא פה, ופה. זהו, טוב, אז בוא נפתח. עכשיו נתתי לזה להיות בחוץ, כי פעם קודמת היה לי ממש קשה לשבור את השוקולד פה. נפתח את זה. כן, אז כמו שכתוב כאן, להמתין מספר דקות, אז עכשיו יהיה יותר קל לשבור פה. טוב, תראו את זה. זה נראה טוב. טוב, אז יש לנו כאן את השקדים גם. בואו נראה אם אני אצליח לשבור עכשיו. נראה, כתוב לנו. שיבו את הציפוי, נותן מספר דקות. ולפתור. בואו נשבור את זה כבר עכשיו. נראה אם אני אצליח. שעדיין. הצלחתי. וואו. זה נראה טוב. גלידת עוגיות וניל הייתה ממש טעימה. עכשיו ניתם את זה. יש כאן שקדים. פעם קודמת גם בפנים היה שוקולד, שאני לא שמתי לב, אז לא הראיתי לכם. אבל אתם רואים, יש גם בפנים פה, שזה נשבר. טוב, בוא ניתם, ניקח לנו שקדים. וואו, זה נראה טוב. טוב, טעמתי, זה טעים ברמות. אז יש לנו כאן את הווניל שקדים, אז בוא נסביר. אז יש גלידת שמנת בטעם וניל, עם שברי שוקולד חלב שהראיתי לכם פה בפנים, ולמעלה יש לנו את המעטפת שוקולד חלב עם שקדים מסוכרים שאתם רואים אותם פה למעלה. ממש ממש טעים, הגלידה עצמה טעימה, אני אהבתי. גלידת שמנת בטעם וניל, מאוד מאוד טעים. שוקולד למעלה קרנצ'י, תראו את השכבת שוקולד הזאת, והשקדים המסוכרים מאוד טעים למי שאוהב שקדים, ואני אוהבת שקדים, משתלב ממש טוב. אבל עדיין בין זה לבין הגלידת שברי עוגיות, אני ממש אהבתי את השברי עוגיות, היה ממש טעים. אני תמיד אוהבת גלידת עוגיות, זה היה ממש ממש טעים, אבל זה גם טעים. ויצאו עוד טעמים, אז יכול להיות שאני אקנה גם אותם, כל פעם אני אמצא משהו. אז זה הכל, מקווה שנהניתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!